הנה פיפ! הנה עמוד מקלל! פיפ! הנה עולם מטומטם! והנה אני! הנה לך הביתה שנוזל. קקי במכנסיים. הנה טומבלו. והנה לי אור טבעי. נפלתי. בום, קיבלתי מכה. הנה כלבים. הנה קרוסלה תפוקה. זבל ירוק מכוער, תחדת תינוקות של קקו, דש של גברים. אני רוצה. מה שעה אחי? 7 ו2 דקות. 7 וקקי. 7 זה מספר גרוע, אבל אני לא יכולה על כל המספר. אני לא יכולה לשום מספר. הנה עמוד תיכון מטומטם. הנה סלסלה מטומטמת. יאללה בוא נעשה פרקור. אוקיי חברים, תודה רבה ולהתראות בפרק הבא.